אזרחי ישראל היקרים, בראשית דבריי אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחות הנרצחים בפיגוע הנפשע ליד עלי. השם ייקום דמם. מאז תחילת המלחמה חיסלנו קרוב ל-400 מחבלים ביהודה ושומרון. הקרב הזה עדיין בעיצומו, הוא גובה מאיתנו מחירים כבדים. מאז השבעה באוקטובר אנחנו מנהלים שתי מערכות: מערכה צבאית ומערכה מדינית. המערכה הצבאית נועדה לחסל את החמאס, להשיב את כל חטופינו ולהבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. המערכה המדינית נועדה לתת למערכה הצבאית את הזמן והמשאבים להשגת היעדים הללו, עד להשגת הניצחון המוחלט. מזה חמישה חודשים אני פועל יום-יום עם חברי מול מנהיגי העולם ובתקשורת העולמית. כדי לאפשר חופש פעולה לצה"ל ולכוחות הביטחון. חופש פעולה זה הוא חסר תקדים מאז הקמת המדינה. כראש ממשלת ישראל, אני מחויב לשמור על האינטרסים הקיומיים שלנו, יהיו אשר יהיו על הלחצים עלינו, והלחצים הללו הולכים ומתגברים. כך פעלו גם קודמי בצמתים המכריעים. מול התנגדות בינלאומית, דוד בן-גוריון הכריז על עצמאות ישראל. לוי אשכול יצא למלחמת ששת הימים ומנחם בגין הורה על תקיפת הכור בעיראק. כך עשיתי גם אני כראש הממשלה במשך שנים רבות מול לחצים אדירים במאבק המתמשך נגד הגרעין האיראני, בבלימת הניסיון לכפות עלינו מדינת טרור פלסטינית ובהכפלת ההתיישבות ביהודה ושומרון מול לחצים לחנוק אותה לחלוטין. והיום אני עודף יחד עם חבריי את הלחצים הבינלאומיים לסיים את המלחמה לפני שנשיג את כל יעדיה. אף שכפי שאמרתי, הלחצים הללו הולכים וגוברים, המאמצים שלנו נושאים פרי בזירה המדינית החשובה ביותר, והיא כמובן ארצות הברית. השבוע התפרסם בארצות הברית מחקר של מכון הרווארד האריס. המחקר קובע ש-82% מהציבור האמריקני תומך בישראל. כלומר, למעלה מארבעה מתוך חמישה אזרחים בארצות הברית תומכים בנו, בנו ולא בחמאס. תמיכה רחבה זו נותנת לנו משנה כוח להמשיך במערכה עד לניצחון המוחלט. אנחנו פועלים בעוצמה נגד כל אויבינו בכל החזיתות. בצפון אנחנו מכים בחיזבאללה, מחסלים מפקדים בכירים שלו ושל איראן באזורנו, ומונעים מהם לממש את כוונותיהם הרצחניות. בדרום חיילינו ממשיכים בחיסול גדודי החמאס בח'אן יונס, והם גם נערכים להמשך. ושיהיה ברור לכם, יהיה המשך. ניצחון של החמאס מחייב את חיסול כל גדודי החמאס הנותרים, גם במרכז הרצועה וגם ברפיח. אנחנו נעשה זאת תוך פינוי האוכלוסייה האזרחית מאזורי הלחימה, אנחנו נעשה זאת תוך דאגה לצרכים ההומניטריים שלה, ואנחנו נעשה זאת תוך שמירה על הדין הבינלאומי, כי ככה אנחנו פועלים. במקביל אנחנו עושים מאמץ בלתי פוסק להשיב את כל חטופינו. אזרחי ישראל, זוהי מטרה קדושה. אנחנו עובדים עליה סביב השעון. אני דורש לדעת מראש את שמות כל החטופים שיהיו במתווה. טרם קיבלתי תשובה על השאלה הזאת. ומוקדם מדי לומר, חרף הרצון שלנו, אם נשיג בימים הקרובים מתווה שחרור נוסף, אנחנו עושים מאמצים גדולים כדי להצליח. אבל ברור לכם דבר אחד: אנחנו לא נתקפל מול הדרישות ההזויות של החמאס. לא נעשה זאת משום שאם נתקפל, פשוט לא נהיה כאן. אבל עד היום, בזכות השילוב של לחץ צבאי ומשא ומתן תקיף, הצלחנו להחזיר בחיים 112 מחטופינו. אנחנו נחושים להחזיר את כולם, עם מתווה או בלי מתווה. אנחנו נילחם עד לניצחון המוחלט. אזרחי ישראל, <coughs> אנחנו משיגים את מטרות המלחמה קודם כל בזכות גבורת לוחמינו. וגם בזכות האחדות בתוכנו. לאחרונה האחדות הזאת התבטאה בהצבעה חסרת תקדים בכנסת. 99 חברי כנסת נענו ליוזמתי להצביע נגד תכתיב בינלאומי שיכפה עלינו הקמת מדינה פלסטינית. הפעם האחרונה שהיו 99 חברי כנסת יחד, זה היה לפני 30 שנה, בהסכם השלום של ירדן. כשאנחנו עומדים יחד, אנחנו מאוד חזקים. ומתחילת המלחמה אנחנו מגלים אחדות נפלאה בשדה הקרב ואחדות נפלאה בחברה בישראל. אחדות שמדהימה את אויבינו וידידינו כאחד. כל אחד שבא הנה הוא אומר לי את זה. אנחנו פוגשים, אם זה במוניות או ברחוב או במפגשים שלנו עם ציבורים שונים, אומרים אנחנו פוגשים כאן אחדות שהיא מדהימה. הם גם רואים את החיילים שלנו, אומרים אנחנו פוגשים כאן אחדות שהיא נשגבת. כך אומרים מבקרים זרים. אנחנו חייבים להמשיך באחדות הזאת כדי להשיג את הניצחון המוחלט. וברוח זו, אני משוכנע שבכוחנו להתגבר גם על נושא חלוקת הנטל והגיוס. ראשית, צריך להקל על נטל המילואים ולתגמל עוד יותר את משרתי הסדיר והמילואים. אינני מסכים עם הכוונה להכפיל באופן גורף את שירות המילואים, להכפיל אותו פי שניים, פי שלושה או פי ארבעה. צה"ל יכול להמשיך לגייס מילואים בצווי 8 בהתאם לצרכיו ככל שיידרש. שנית, אני מכין חוק שיתגמל יוצאי צבא באופן דרמטי על ידי מתן הנחות עצומות על קרקעות בגליל ובנגב באזורי עדיפות לאומית. אתן לכם דוגמה. חייל משוחרר שאין בבעלותו דירה יקבל על הקרקע הנחה של 90% ולוחם משוחרר קרבי ללא דירה יקבל הנחה של עד 95% אחוז, כלומר כמעט בחינם. הלוחמים הגיבורים שלנו הרוויחו את זה בזכות. הם הגנו על הבית ועכשיו הם יקבלו קרקע לבנות עליה בית. שלישית, בעניין הגיוס אני מוקיר עמוקות את לימוד התורה של אחינו החרדים. אני גם מוקיר ומוקיר את התגייסותם לארגוני חירום והצלה אזרחיים שעושים עבודת קודש. אבל בצד זה אני חייב גם לומר, אי אפשר להתעלם מהתחושה הרווחת בציבור על הפער בחלוקת נטל הביטחון. ואני אומר לכם דבר נוסף, היום גם הציבור החרדי מכיר בצורך הזה. הוא נכון לשנות את המצב. ולכן אנחנו נקבע יעדים לגיוס חרדים לצה"ל ולשירות האזרחי. ואנחנו נקבע גם את הדרכים להבטיח את מימוש היעדים הללו. אפשר להשיג הסדר זה בלי לפלג את העם. ובלי להסית נגד אף ציבור. אני בטוח שניתן להשיג הסדר זה להסדר זה רוב בכנסת, אבל גם ברור לי דבר אחד, אי אפשר להשיג הסכמה מוחלטת. אתם יודעים איפה יש הסכמה מוחלטת? בצפון קוריאה. בדמוקרטיה יש הסכמה של הרוב. מי שדורש הסכמה מוחלטת לא ישיג שום הסכמה. הרי מספיק שיש למישהו בקואליציה אינטרס להביא לבחירות, אז נגרר לבחירות. מספיק שיש גורם שדרישותיו בנושא הגיוס קיצוניות, לכאן או לכאן. גם אז נגרר לבחירות. ומה המשמעות של בחירות כלליות עכשיו? בחירות כלליות פירושן הפסקת המלחמה. כלומר, תבוסה לישראל. בחירות כלליות פירושן שיתוק המדינה לפחות לחצי שנה, אולי אפילו לשמונה חודשים. חצי שנה שבה המדינה, הממשלה והכנסת יהיו משותקות ומשוסעות. במצב זה, ידי הממשלה היו כבולות. היא לא תוכל לקבל החלטות, לא בעניין החטופים, לא בעניין רפיח, לא בעניין חיזבאללה, לא בשום עניין. ולא רק הממשלה תהיה משותקת ומשוסעת, הלוחמים שלנו יהיו משוסעים. הרי לא מדובר בבחירות המוניציפליות, בהם לוחם מחברון נמצא בנגמ"ש יחד עם לוחם מרמת השרום. ראינו את זה עכשיו. בבחירות כאלה לא היה שום ויכוח ביניהם, כל אחד היה בעניינו. אבל בבחירות כלליות, לא רק שיהיה ויכוח, יהיו אמוציות, יהיו מחנות, יהיו התרסות. זה יהיה ירי קטלני בתוך הנגמ"ש הלאומי שלנו. אסור שזה יקרה לנו במהלך המלחמה, ועוד שאנחנו כל כך קרובים לניצחון. אני חוזר ואומר לכם, אזרחי ישראל, בחירות כלליות תוך כדי המלחמה, פירושן תבוסה לישראל. זה בדיוק החלום של סנוואר. זה בדיוק החלום של נסראללה, זה בדיוק החלום של איראן. הם רק מחכים לזה. אני יודע על מה אני מדבר. ואני אגיד לכם דבר נוסף, כל חברי הקבינט יודעים על מה אני מדבר. ולכן, אזרחי ישראל, זה הזמן לאחדות, זה הזמן להסכמות בתוכנו. יחד איתכם אני אומר הערב למנהיגי העולם, גם לידידינו וגם ליריבינו, אל תטעו בנו. אנחנו נחושים להילחם עד הסוף, עד לניצחון המוחלט. תמיד נזכור שכל זה מושג בזכות לוחמינו. כל זה מושג בזכות גיבורי העם. אני מצדיע להם על ההליכה הנועזת בראש, על ההסתערות קדימה בחירוף נפש, ואני גם מחבק את משפחות הנופלים בכאבן הגדול מנשוא. בתחילת השבוע הגעתי עם רעייתי שרה ליישוב שבי שומרון. ביקרנו שם את משפחתו של סמל ראשון, נריה בלטה, נריה בסיירת גבעתי, שנפל כגיבור בקרב ברצועת עזה. נריה הוא בנם של הרב רחמים ובת שבע, שעלו מאתיופיה לשומרון. סבו של נריה נרצח בסודאן בדרך לציון, ונכדו היה לוחם אמית שנפל למען ציון. דמנו יחד עם הרב, האבא, רחמים, והאימא בת שבע, כשהם דיברו בהתרגשות על בנם הגיבור, אוהב עמו וארצו. למען עריה, למען כל נופלנו, למען הבטחת עתידנו, נמשיך להילחם עד לניצחון המוחלט. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.